היי שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של כאן וחינוך בצבעים עם אריאל, והפעם אני רוצה לדבר איתכם על מצגות. לשם כך אנחנו ניגש לדף הראשי של קנווה, ובשורת החיפוש, בבועית החיפוש נכתוב מצגת, נבחר באפשרות תבניות של קנווה. חשוב לי להגיד לכם שאפשר לרשום מצגת עבור דבר מסוים, מצגת למתמטיקה, מצגת לאנגלית, אפשר לייחד את זה, מצגת לכימיה, אפשר לייחד את זה. אני כרגע אכתוב מצגת ואנחנו נקבל שלל מצגות. מה שחשוב לי להראות לכם זה, לפני שאנחנו נבחר את המצגת שאנחנו רוצים לעבוד עליה, ויש כאן הרבה מצגות, יש כמה דברים שכדאי מאוד להתבונן. לדוגמה, כאשר אני עומד על מצגת, אני רואה מכמה דפים היא מורכבת. אתם רואים, זאת מורכבת מ10 שקפים, ואותו דבר גם וזאת לדוגמה גם מורכבת מ10. אני יכול לראות על כל מצגת מכמה שקפים היא מורכבת. זאת לדוגמה מ13 דפים, שקפים הכוונה. עכשיו, ברגע שאני בוחר את המצגת שאני רוצה, אני לוחץ עליה קליק, נפתח לי הדף הזה. אני יכול לבחור את כל המצגת הזאת על ידי התאמה אישית, ואני גם יכול לבחור מצגת אחרת. אוקיי? אני יכול לבחור גם מכאן מצגת אחרת שהיא בערך באותו נושא כמו המצגת הזאת. אולי יש פה ייצור שיותר מעניין אותי. ברגע שאתם בוחרים את המצגת, לוחצים על התאמה אישית של התבנית, ובעצם עכשיו אנחנו מקבלים את המצגת עצמה ואנחנו יכולים לערוך אותה בהתאם לצרכים שלנו. הדבר הראשון שאנחנו נלמד לעשות למצגת, אנחנו נלמד לתרגם אותה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נכנסים פה בצד ימין, מחפשים את אפליקציית התרגם, לוחצים עליה, ודבר ראשון אנחנו בוחרים בשפה, אנחנו מתחילים לכתוב עברית, זה ישר קופץ, נבחר בעברית. אני לא נוגע כאן כרגע בשום אפשרות, מבחינתי המקורי זה בסדר גמור בשבילי. אני הולך להגדרות, אני מוודא שהקטנת גודל הגופן להתאמה מסומנת ב-V, אני מבטל את האפשרות של שכפול דף בעת תרגום, ואני מוסיף שיקוף דף להתאמת כיוון הטקסט, כי בעברית אנחנו לא כותבים משמאל לימין, אנחנו כותבים מימין לשמאל. אני חוזר לתרגם, ואני הולך להחל על דף. אני לא מעוניין לתרגם רק דף אחד, לכן אני אפתח את זה ואני אסמן שאני מעוניין לתרגם את כל הדפים במצגת. אני אלחץ על בוצע, וכעת אני אלחץ על תרגם. ייקח כמה שניות והמצגת הזאת תתורגם לעברית, וכמובן יישמר הכיוון. שימו לב איזה יופי של מצגת קיבלתי. זהו, זה לכל הפעם, ונתראה בסרטון הבא. ביי.